כאן שחר ועם נאורי. היום אנחנו פה הולכים לפתוח את המגה פיג. יש פה את הריסוק. יאללה, בוא נתחיל. בתקווה להוציא, יש לנו פה 20 כוכבים. אוקיי, בוא נראה. 96 בלינג, 461 מטבעות, 193, 18, טוב, אז לא, זה לא 20. יאללה. אוקיי, הראשון אדיר במיוחד, מטבעות. השני, אפיק. השני אדיר. אוקיי. השלישי, סופר. אוקיי. הרביעי, נדיר. החמישי, גם נדיר. השישי, גם נדיר. השביעי, השביעי אפיק. השמיני, גם נדיר. יאללה, בוא ניתן לך אחד גם. אוי וואי. השמיני, וואי, אין מזל, מה זה? נו, בבקשה, משהו טוב. אז הכל רב, כאילו, חברים, הכל נדיר. תראו, אין מזל, הכל נדיר. הכל נדיר. אין מזל, תראו, אין מזל. יש לי אחד אחרון, חברים, רגע. אין לך בונוסים? טוב, חברים, יצא חרא מגה פיג. כאילו, באמת חרא.